זעירים בני חזירות היהודים מירושלים העירו אותי מהמיטה עם זרם חשמלי ב4:30 בבוקר. התקשרתי למשטרה בשביל הפרוטוקול שיחה אחת, אחרי זה שתי שיחות הודעות לאבא שלי בשביל הפרוטוקול, אחרי זה שיחה שלישית למשטרה, ואחרי זה לבזק התקשרתי פעמיים, ועוד הם ממשיכים. עוד הם ממשיכים החזירים בני חזירות האלה ומונעים ממני לחזור לישון. עזרתי את כל מי שצריך, החזירים האלה לא מבינים. ממשיכים לקפות על התוצרת הישראלית הנחותה והכושלת שלהם בתוך המוח. החזירים בני חזירות האלה שנתנו להם ללקק את הכביש עם הלשון, הם צחצחו אותו. רק לפני 60 שנה, שאני לא אזכיר להם את הליקוקי כביש עם הלשון, להפליצות האלה. שלא כדאי שאני אזכיר להם את הדבר הזה, אני אזכיר להם איזה טוב טוב. אני אזכיר להם גם את הסתירות שקיבלתי במגרש הרוסים באותה הזדמנות. לא כדאי. והשעה 4:50, אני רוצה לחזור לישון, הם עונים ממני לישון ומפעילים לי בתוך המוח ובגוף את התוצרת הישראלית הכושלת והנחותה שלהם, הזבל, התת רמה, שעושה זמזומים במוח גם שהם מנסים לעזבות אותו. החיות אדם החזירים האלה, והשעה 4:50 בבוקר יום רביעי, החג. אני לא אגיד את זה עוד 500 פעם. חזירים בני חזירות חלאות תאמין האנושי, שאני לא אזכיר להם את הליקוקי כבישים הלשון ואת הסתירות שקיבלתי מבקש הרוסים באותה הזדמנות. זה בדיוק מה שאני אומר.